Allez. Yeah, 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 yeah. Oh, class. Come on, shut your door. כולם רק מחפשים את הצל והיא לבד בשמש על חוף הים בבגד ים שרק ענתה לאמש אני מבין בה וחושש אולי היא כבר עוזבת זה בטח לא הזמן לסל לא לא מתקרב אליה אני משתגע כמה יפה כמו נסיכה איי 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 כוסית אחת מרגיש בהוואי טוב לי מתאי Wow.